חתיך זוהר, חיוך מדהים שכל הכל נש מהר, יש לו רק קטן עם חוק גדול, מטפס דבר, כל מה שיכול, וסבתא צועקת, זה מסוכן אתה תיפול. הוא אוהב דינוזאורים וחיות מכל הסוגים, זרבים, נחשים, קופים, בדרקונים, אך יותר מהכל הוא אוהב מכוניות גדולות קטנות, רק שיהיו אדומות. הוא קצת ביישן עם זרים, שומר על שתיקה, אבל במרפסת יצעק לציפור, ונשר בלי בעיה. וגם הוא מגיע עם תיק מלא צעצועים, מחלק לכולם, פשוט אהוב הילדים, אחרי שעה של סתם משחק לא רגיל. הבית נראה כאילו פגע בוטי, כל כך אוהב אזעקות ולישון בממ"ד, על עוד חודש מלחמה היה בשבילו נחמד. ילד מוכשר בלי פחד בורקה, והנה שוב בונה מבוא לקטע. איתן שלנו בן 3 גדול ואהוב על כולם, קבל נשיקות וחיבוקים עד סוף העולם. שתמשיך לשחק, לטפס, לשגע ולצחוק. בלון? איתן התפקיד שלה להיות הכי מתוק. הוא אוהב דינוזאורים וחיות מכל הסוגים, זרבים, נחשים, קופים, בדרקונים, אך יותר מהכל הוא אוהב מכוניות גדולות קטנות, רק שיהיו אדומות. הוא קצת ביישן עם זרים, שומר שתיקה, אבל במרפסת יצעק לציפור, ונשר בלי בעיה. וכאן הוא מגיע עם תיק מלא צעצועים, מחלק לכולם, פשוט אהוב הילדים, אחרי שעה של סתם משחק לא רגיל. הבית נראה כאילו פגע בוטי, כל כך אוהב אזעקות ולישון בממ"ד, על עוד חודש מלחמה היה בשבילו נחמד. ילד מוכשר בלי פחד בורקה, והנה שוב בונה מבוא לקטע. איתן שלנו בן 3 גדול ואהוב על כולם, קבל נשיקות וחיבוקים עד סוף העולם. שתמשיך לשחק, לטפס ולשגע ולצחוק. תצחוק, איתן התפקיד שלך להיות הכי מתוק. איתן התפקיד שלך להיות הכי מתוק. איתן, מוכן? 3, 4. חיוך מדהים שכל לב הוא כובש מהר, שובה קטן עם צחוק גדול, מטפס גבוה כל מה שיכול, וסבתא צועקת זה מסוכן אתה תיפול. הוא אוהב דינוזאורים וחיות מכל הסוגים, צבים, נחשים, קופים ודרקונים, אך יותר מהכל הוא אוהב מכוניות גדולות קטנות, רק שיהיו אדומות. הוא קצת ביישן עם זרים, שומר על שתיקה, אבל במרפסת יצעק לציפור, ונשר בלי בעיה. לגן הוא מגיע עם תיק מלא צעצועים, מחלק לכולם, פשוט אהוב הילדים, אחרי שעה שסתם משחק לא רגיל. הבית נראה כאילו פגע בוטיר, כל כך אוהב אזעקות ולישון בממ"ד, על עוד חודש מלחמה היה בשבילו נחמד. ילד מוכשר בלי פחד בורקה, והנה שוב בונה מלגור רק קטע. איתן שלנו בן 3 גדול ואהוב על כולם, קבל נשיקות וחיבוקים עד סוף העולם. שתמשיך לשחק, לטפס ולשגע ולצחוק. איתן התפקיד שלה להיות הכי מתוק. אתה מחבר את הכל? דינוזאורים וחיות, הוא אוהב דינוזאורים וחיבור, אוהב דינוזאורים וחיות מכל הסוגים. יופי, לטובת, זרבים, נחשים, קופים ודרקונים, אך יותר מהכל הוא אוהב כל הכבוד! לגן הוא מגיע עם תיק מלא צעצועים, מחלק לכולם, פשוט אהוב הילדים, אחרי שעה שסתם